אחד הדברים הכי מתסכלים, שעד היום, גם לי וגם למוטי, אין תשובה אמיתית לזה, ועוד יותר מתסכל שאף פעם הוא לא דיבר עם אחד משני. רגע, יש לי תשובה, יש לי תשובה. נתתם למדוניאני, ניצחקי ואתר לנהל אתכם. זה מה שגולדהר אומר. גולדהר לא אומר. תכחיש את זה, למה אתה אומר שלא? אני אומר לך שכן. הוא אמר לך את זה? מה אכפת לך, מאיפה אני יודע? שלמה המלך ושלמיה הצנדלר אמרו לי את זה. מה זה חשוב? ספר. בשום אופן, זאת לא הסיבה. אם הסיבה הייתה אולי אחרת, שהיה איזה שלב שאנחנו... שהוא הבין, ואנחנו אמרנו את זה לפני זה, שזה לא ילך עם אדוניאנין, ואולי עם עוד אחד, ואז כנראה הוא החליט לבחור להשאיר אותם ולא אותנו. אבל לא בגלל שהם ניהלו אותנו. תגיד, אבל זאת הייתה החלטה של גולדהר או של אנגלידיס? שבעצם הוביל את המהלך הזה לשלוח אתכם הביתה. אנגלידיס סיפר לגולדהר. רגע, רגע, אבי. אני יודע למה אני שואל את השאלה הזאת, גדי. אבי יושב פה, אני הבנתי לפי האיסטינקט שלו מה הוא הולך להגיד. זה נכון שגולדהר בסוף לוקח את כל ההחלטות, אבל האיש, נציגו של גולדהר ביום יום, וגולדהר מאוד מעריך אותו, והוא איש מאוד סימפטי, הוא איש מאוד אינטליגנט, ויכול להיות שהוא יכול להיות, אולי להיות מנהל בנק פנטסטי, ואולי לנהל עסקים גדולים פנטסטי, אבל אחד הבעיות של האנשים האלה שהוא בא, והוא גם בטוח היום, אני אומר לכם, שהוא מבין כדורגל, לפחות כמו שהוא מבין בבנק. אז הוא רצה שאתם תלכו? והרבה פעמים שאחרי שיחות... גדי, הוא רצה שאתם תלכו? הוא היה אומר לי, למה שאני מדבר, אני וגולדהר מדבר, כדורגל אתה מסתכל עלינו, ונראה שאתה מסתכל עלינו, כאילו אנחנו דיברנו על דברים לא קשורים. אז אתה יודע, אתה מכבד את האנשים האלה, ולמה אתה לא מעריך את האיסטינקט שלנו שהצליח כל כך הרבה בעסקים, שזה יצליח גם בכדורגל? ואז הייתי אומר לו, תראה לי, עסקים זה לא כדורגל. גולדהר מחליט בסוף, אבל האיש שלו, ביום יום. גולדהר לא מחליט בסוף, גולדהר מחליט לאורך כל הדרך. אמת, אבל האיש שלו ביום יום, שהוא מאוד מעריך ושומע לו, זה אנגלידיס, ואני חושב שזה אחת הבעיות הגדולות של מכבי תל אביב. אז תסביר לי דבר אחד, איך באתם עם משהו חדש לגמרי, עם קבוצת הנוער המצוינת של מכבי תל אביב, העליתם המון, והיום מכבי תל אביב שמה לה רביעייה ברשימה, שהיא רוצה אותה בכל מחיר, אנחנו מדברים על זהבי, מליקסון, גבאי ואבו חצרה, ומה חשבון כל הילדים האלה. זהבי בוודאות יהיה. זהבי בוודאות יהיה. לפי דעתי, זה לא משנה אם לא, יהיו לא. לא כל הרביעה ביחד. לא כל הרביעה ביחד. זה לא משנה כבר אם הם יהיו או לא. מכבי בתחילת העונה הביאה 8. מכל הילדים שאנחנו אלינו, ואמרתי לכם, אתם לא נתתי לגמור, ב-15 משחקים הראשונים שהם שיחקו, תקשיבו טוב, הילדים האלה, יחס שערים 37-6, 10 ניצחונות, 2 תיקו והפסד 1. גדי, אתה אומר שהקבוצה שלכם, גדי. מי קבוצה יותר טובה? אתה אומר שהקבוצה שלכם הייתה יותר טובה. למה לא נשארת? אין מה להשוות בכלל. לא, מה קרה מאז? אני אגיד מה קרה מאז. מה קרה מאז? אני אגיד מה קרה מאז. מאז לא הייתה הקבוצה שלנו יותר. מה הכוונה? מהמחזור, היה איזה רגע, קודם כל היה לנו פאנצ'ר עם 3 פציעות שהשחקנים הכי משמעותיים בבת אחת. תכף אני אגיד, זה מושיקו לוגסי ורפי דהן וקנוטה. כשראיתם את מכבי, שאתה צעקת, זה נראה כמו 14 שחקנים, זה השלושה האלה רצו כמו 2. רפי דהן, יש לו ממוצע במשחקים ששחק אצלנו 13.5 חילוצים למשחק. אלברמן היום, הסטטיסטיקה שלו שהוא המחלץ הכי טוב במכבי, 5 כדורים. אבל אתה יודע, מסתכלים עליך היום אוהדי מכבי, אתם אומרים, מה גדי רוצה? אנחנו רוצים אליפות, שיביאו את זהבי ומליקסון. אז זה מה שאני רוצה להגיד לאוהדים האלה, לדעתי. להביא אליפות בכוח, זה אחד הבעיות של הכדורגל הישראלי. תראו רק דוגמה קטנה, ריאל מדריד הביאה אליפות בכוח. אז היא לקחה להם אליפות אחת בברצלונה. אבל עכשיו היא מתרסקת, וכבר יש 24, והיא מאמן שעלה מהנוער, שהחליף את גרדיולה, ובלי אף שחקני ובלי רעש, עם דרך. ברצלונה ב' בליגה השנייה, יש לה 40 גולים. מכבי הייתה צריכה להמשיך בדרך הזאת עם הצעירים. עשו, תראו אותם, די, לא נשאר, עכשיו לא יישאר אף אחד, יביאו זהבי או מליקסון, גם יזוז לא מיכה. מכבי של גרסיה, תזכה באליפות, גדי. בספק גדול. אתם קיבלתם כל מה שרציתם? בכלל לא. שני שחקנים עוד רצינו, אם היינו נותנים לנו, היינו יושבים היום אחרי האליפות של מכבי ב-15 פור. את מי רציתם? רצינו עוד 2 שחקנים. את מי? אחד שקוראים לו פידילף דיוויד. רצינו לארגנטינאי, רצינו, ההצעה הייתה, אני עומד על הסכומים, 100,000 דולר משכורת לעונה, 250,000 דולר קנייה. הבחור נמכר לנפולי ב-2.8 מיליון יורו בסוף העונה היא. תקשיבו טוב, השני שרצינו, קייזה, חלוץ של נאטיקו, הוא התחיל בליגה השנייה את אותה עונה, שכר 250,000 יורו, קנייה 250 מיליון. למה לא נתנו לך? נמכר בסוף העונה, אמרו שזה יקר, לא רוצים. קנוטה הבאת והם מכרו אותו. קנוטה ב-130... בפולצ'אץ'.
תקשיבו, קנותה. זה לא נמכר, הוא שאל. קנותה ב-130 אלף דולר, אני גם ב-2 מיליון ופוצ'ר שהוא שאל. גדי, למה לא אישרו לכם? גדי, אתה לא עונה, רק שנייה, שלמה. למה לא אישרו לכם? זה אחד הדברים שכואבים. אמרו, אין כסף, זה יקר, לא בוער אליפות, לא בוער אליפות בכוח, תגיד, רוצים בשלבים לאט לאט, גם שיקח 3 שנים. ואני אומר לכם, שאם היינו ממשיכים בדרך הזאת, אז את השנה הקודמת... איך היחסים שלך היום עם מוטי וניר? הכי טובים בעולם. באמת? הכי טובים בעולם. כן. כל יום נפגשים. אני אשאל לכם. אתה מודע לזה שבציבור יש כאלה שסבורים שמוטי, שמוטי לא נשאר בגללך? אז יכלו להעיף אותו. הדבר הכי טוב... אבל יכלו להעיף אותו, שלמה. הדבר הכי טוב זה לשאול את מוטי. אבל אני ומוטי בקשר יומיומי, ואני ומוטי נאמן מהר מאוד ביחד באיזשהו מקום. באמת? כן, אני מבטיח. פה בארץ? פה בארץ. ומהר. אני גם לא הבנתי אבל את השאלה. ומהר. לא, אני לא יודע, כי אני שומע כל מיני שורות, אמרו לי שבגלל הקשר שלך עם מוטי, ואני מבטיח לך שמוטי, שאני ומוטי, גדי, נבוא עם הדרך הזאת שרציני במקום אחר, וזה יצליח בגלל. גדי, אתה מתעמם. אתה הרי מודע לכל הסיפורים שיצאו ממכבי תל אביב, כאשר הייתם, אתה ומוטי במכבי, על כך ששחקנים האשימו אותך שאתה מדליף ואתה מסכסך. הרי אתה מודע לסיפורים. אז אני אענה לך. לא אישימו אותי. רגע, מה קרה לך? מאיר שאלה שאלה טובה, אבל מה קרה לך עם ברק יצחקי? הרי הסתובבת איתו מתחילת העונה, מיניתם אותו לקפטן. עשה לו אימונים אישיים. איך נוצר כזה סכסוך גדול? תראו, ברק יצחקי בסך הכל, יש לי ילד בגיל שלו. וכדורגל זה פרנסה שלו, ואני לא רוצה לפגוע בו. את האמת, מה שיש בני ובין ברק יצחקי, שנינו יודעים. תשאלו אותו פעם. אבל ברק יצחקי עשה לכם בלגן בקבוצה, לא? ברק יצחקי... לא עשה לכם בלגן? אני אסכם את זה ככה. לדעתי, ואני בטוח שברק יצחקי בתוך תוכו יודע. הוא טעה בהתנהגות שלו, הוא טעה לעצמו, הוא טעה לנו, וחבל שזה קרה. מה הוא עשה? אני לא רוצה לדבר. מה הוא עשה? זה לא הזמן. שלמה. אגב, שנפרדתם, רק יצחקי ואתר לא באו ללחוץ לכם את היד. אלירן אתר. תגיד אם זה נכון. אלירן אתר, שמוטי בא... אתה יודע שזה נכון. אלירן אתר. שמוטי בא למכבי תל אביב, שיחק עד אז, 2 משחקים בהרכב, נתן 2 גולים. מהיום שמוטי... איזה שטויות אתה מדבר? הנה, תבדוק. כמה גולים הוא נתן? בעונה של נימני? אתה מדבר שטויות. אנחנו, שאנחנו עזבנו בינואר, הוא נתן כבר 12 גולים. על מה אתה מדבר בכלל? כמה? כן, תעבור ותראה. אז אתה טועה. אני לא טועה. 2 גולים מפריס סן ג'רמן. שיחק את כל המשחקים בליגה, את כל המשחקים הוא שיחק 90 דקות. יותר מכל השחקנים, אף פעם הוא לא... אוקיי, אנחנו נבדוק את זה בהמשך. אני לא טועה. אתה טועה? אני לא טועה. אתה טועה. גדי, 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 ברשותך, פרימו, עדכונים אחרונים בנוגע לחיזוק הצפוי של מכבי תל אביב. אז בוא נגיד ככה, ממכבי תל אביב אמרו לי ככה, הם רוצים 2 שחקנים לחזק את התפקידים, מגן ימני וחלוץ, אז מדובר על גבאי ואבו חצרה, והם טוענים שאין להם שחקנים בקבוצה כמו זהבי ומליקסון. ככה משפט מילה במילה. אין לנו שחקנים, רק שנייה. לגבי זהבי, אמרנו כאן לפני שבועיים, באותו מקום, באותה שעה, מכבי וזהבי סגורים. יש עכשיו פערים עם פלרמו, לדעתי ב-99% זהבי ינחת כאן, מחר הוא חוזר לאיטליה, כנראה הוא והסוכן שלו יסגרו עם פלרמו. איך יודעים אבל באיזה כושר זהבי נמצא אם הוא לא משחק? לא מעניין, הוא רוצה אותו, הוא אומר שזה שחקן... יניב מביאים, מישהו ראה אותו לשחק? איפה הוא שיחק? אני אסביר לך, הוא אומר שזה... מי זה הוא אומר? איפה הוא מכיר אותו? ג'ורדי קרויף. מכיר אותו? ג'ורדי קרויף. דיבר איתו כמה פעמים, ג'ורדי קרויף. מזה שהוא דיבר איתו, הוא מכיר. ג'ורדי קרויף אומר... מה, רוכשים שחקנים? לא, הוא דיבר איתו, אז הוא הבין שהוא... ג'ורדי קרויף אומר ש25 משחקים בליגה איטלקית שלו, שלמה. ו-25 משחקים בליגה איטלקית. מחר מול הפועל חיפה, ניצחון בטוח של מכבי? ניצחון בטוח של מכבי. בטוח. בטוח, למה? הפערים הם כל כך גדולים. ראינו, אבל מה הפועל חיפה עשו להפועל תל אביב בשבוע שעבר? הם עשו להם גם בגביע טוטו. זה היה מקרה מה שקרה השבוע שעבר בין הפועל חיפה להפועל תל אביב, ואני חושב שכל תוצאה מעבר לניצחון של מכבי תל אביב, זה יהיה פה סנסציה. אוקיי. גדי, משפט אחרון, אנחנו צריכים להיפרד. הערה, מגן ימני, מכבי מחפשים. לכו לנערים א', בן 17, גיא אביב, כוכב, יותר טוב מכל השמות שהוזכרו, תנו לו לשחק. גדי, תודה רבה לך, שיהיה שבוע טוב. תודה רבה גם לכם, שבוע טוב.